רוני היה באמת מלח הארץ, תוצר של עיתונות של פעם, של קיבוץ מעוז חיים בספר מול הירדנים ושל צהל. אצלנו הכתבים הצבאיים רובם טובים ומוכשרים, אבל תמיד ידענו שבניגוד אלינו ולרובנו, רוני היה שם. הוא היה בשדה הקרב, שרקו לו כדורים ליד האוזן, הוא נשם אבק שריפה, נפלו חברים לידו. הוא יודע כמה נוראית המלחמה, ושכתב צבא יודע את זה, זה מרכיב משמעותי בפרשנות שלו ובשיקולים שלו. הוא גם היה חבר מצוין. הוא לא היה עיתונאי מדווח מהאום, הוא היה משוחד לטובת מדינת ישראל, לטובת צהל, לטובת החיילים והלוחמים. הכרתי אותו בדיוק פה לפני 35 שנה, בהלוויה של הבן שלו. וזה כואב מאוד, המוות המר והנמהר שלו. יהי זכרו ברוך.